מה קורה רשתון חדש? GTA 5, יש גו. יאללה. פה זה טוען עכשיו את המשחק שלי. יאללה, GTA. אני היום מראה לכם שיטים ב-GTA. מה אני אגיד לכם? זה אקשלי דו זה שיטים בלי קודם. אז כן. שיהיה לכם יותר קל, אז כאילו, יש היום שיטים בלי קודם. עכשיו בואו נחכה שזה ירד. יש לי הרבה דברים להראות לכם, אז תנו לייק, תפעילו את הפעמון. יאללה, זה עזור לי מאוד מאוד. יאללה, נחכה שזה יטען. הנה עכשיו אני אכנס. אוקיי. עכשיו, תסתכלו. נכנסים לפה, אתם רואים? נכנסים לפה. יורדים לכאן. אתם כזה ככה. לוחסים כאן. אתם רואים פה. כן? עושים, טוען. עכשיו אתם מגיעים למקום הזה, נכון? מגיעים למקום הזה. עכשיו נכנסים לפה, אתם רואים? ופה אתם יכולים לעשות, נגיד זה, מפעיל כאלה. נגיד אפשר שלג, ופה זה כאילו יום, לילה. אני עושה יום. יום. ופה תעשו ככה. כלום רגע, אני אעשה את הכל. ועכשיו יושים. Ain't that cool? עכשיו יושים, נכון? יושים. עכשיו תסתכלו. באים לנשקים, יש לכם נשקים אין סוף גם. וגם, תסתכלו. ואתם יכולים לראות ככה. תסתכלו. נגיד, תסתכלו, בואו נראה. תסתכלו. אתם שמים פה פצצה, נכון? ולא יורד לכם חיים, רק שתדעו. לא יורד חיים. לא משנה מה. תסתכלו, אתם יכולים לעשות זין, תסתכלו. זין סטאדם. אפילו. עכשיו נגיד זה. תסתכלו. רגע. בואו נראה איפה יש אנשים. אתם רואים? בואו נלך לאנשים. נראה לכם איך זה עובד. חכו. הנה אני הולך לאנשים שתראו איך זה עובד. רגע. עשיתי שיש שלג. בחוס. אוקיי. מעניין איפה יש אנשים טובים. אני בקור הזה אבל לא יהיה אף אחד לאנשים. בואו נחפש חבר'ה. טוב, באזור כאילו זה השיטים. לא רק כל כך אנשים. זה השיטים. בכיף שעזרתי לכם. יאללה ביי.